ממש ממש לא אברהם. וואו, זה נראה כזה שוקולדי. אני מתרגשת. יואו. בוקר מרנין חושים לכולם. אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל הגעתי ל-100... מה? באתי לומר 100,000. שזה גם מלא, כן? שלא תבינו לא נכון, פשוט זה לא מדויק. הגעתי ל-400,000 רשומים בערוץ הראשי, שזה מטורף. למי שלא יודע, למרות שאני די בטוחה שכל מי שרשום לערוץ הזה מכיר גם את הערוץ הראשון שפתחתי, שהוא הערוץ שאיתו בעצם התחלתי את היוטיוב בגיל 18. אם הייתם אומרים לי בגיל 18 שאני אגיע אי פעם ל-400,000 רשומים, הייתי אומרת לכם ממש ממש לא אברהם. וואלה, בקצב הזה עוד אני אאמין שאני יכולה להגיע ל-1,000,000 רשומים. אני מרגישה שזה תמיד כזה הפזמון הקבוע שלי. תמיד אני כזה אומרת, זה כל כך לא מובן מאליו, כי זה באמת לא. ואני אגיד את זה שוב ושוב כל הזמן, באמת תודה רבה לכם. כמה שהתמיכה שלכם בתגובות, בלייקים, זה שנרשמתם, זה שאתם צופים לי עכשיו בוולוג, זה כל כך עוזר לי ומקדם אותי ביוטיוב. בזכותכם אני קמה כל בוקר ועושה מה שאני אוהבת לעשות, שזה ליצור סרטונים ולעלות אותם לרשת. אני עובדת בעבודה שאני כל כך נהנית בה, ואני מאחלת לכל אחד שיעבוד במשהו שהוא נהנה בו. אתם קולטים שאנחנו בקרוב מגיעים בערוץ ולוגים הזה ל-200,000 רשומים? גם לזה נגיד לא הייתי מאמינה. אבל זהו, די, אני מתחילה להאמין בעצמי. תאמינו בעצמכם גם, נשמות. זה מצחיק, אבל לא חגגתי את העשור שלי ביוטיוב. זה שאני 10 שנים, ועכשיו כבר הגעתי ל-11 שנים. אתם קולטים שהתחלתי את זה בגיל 18 בכיתה י"ב, והיום אני בת 29, עוד שנייה 30. אני יודעת שהרבה מהצופים שלי גדלו איתי, והיום הם כבר בני 20 פלוס, וגם הרבה מכם נולדתם כשפתחתי את הערוץ. וואלה, מעניין אותי לשמוע כמה שנים אתם צופים בסרטונים שלי. וואלה, זה מדהים שאני עדיין ביוטיוב. תשמעו, המון יוטיוברים ויוטיובריות עזבו את היוטיוב, והייתי בטוחה שגם אני מתישהו אמצה את זה, ואתם יודעים, כבר לא יהיה לי כוח לזה. אבל לא, אני עדיין אוהבת את זה. תשמעו, אני מאמינה שיום אחד אני אפסיק, כן? זה לא יהיה לנצח. מוש מוש. אני הזמנתי את זה נראה לי לפני איזה שנה וחצי, שנתיים. יש כאן בלונים של 1 ו-0, שזה כאילו 10, כי רציתי לחגוג את העשור, לא חגגתי. ויש לי כאן גם כל מיני מספרים שבעצם תוקים את זה על עוגה. אז אני אחליף את הפיג'אמו שלי, אגב המרץ שלי, אז ממש עוד שנייה נגמר, כאילו לא חרטה, באמת, נשארו ממש יחידות אחרונות. אז אם אתם רוצים לרכוש, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, יש שם גם את הקוד קופון הנחה, וכמו שאמרתי לכם, אני לא מתכוונת לחדש אותו יותר, כאילו זהו. קבלו טרנזישן של השמחות. דלל, איזה טרנזישן מגניב. אז לכבוד המאורע, חשבתי למה לא? בוא נכין ככה עוגת שוקולד קלאסית שילדים אוהבים, כי בואו, מי לא אוהב שוקולד? שוקולד זאת אהבה שלי בלב. אתה אמרת שוקולד? וואי, אני מכורה לסאונד הזה של בוב ספוג. צהריים טובים אדוני, אולי נוכל לעניין אותך בשוקולד? שוקולד? אתה אמרת שוקולד? כן אדוני, אם או בלי בוזים. שוקולד? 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 זה הכי קרינג' בעולם, אבל אני חולה על זה. יאלוש, אתם יודעים מה זה אומר? מבשלים ממיכל! או יותר נכון, אופי ממיכל. שזה לרוב מה שאנחנו עושים. אני צריכה לשנות את זה לאופי ממיכל. או אולי פשוט מיכל במטבח. אבל לא בא לי להעתיק מכן במטבח. נשאיר את זה ככה. אז אני רוצה להשתמש במתכון סופר קל שמצאתי באינסטגרם של רותם עדיני. אלו המצרכים שנצטרך. קמח לבן, סוכר לבן, שמן, חלב. לי אין חלב ואני לא הולכת לקנות, אז אני אשתמש בסויה וניל, שזה תחליף, אבקת קקאו, אבקת אפייה, 4 ביצים, וכמובן שוקולד. איזה שאתם רוצים, שוקולד חלב, שוקולד מריר, תהנו, תפנקו. אוקיי,
אוקיי, אז בואו נתחיל. השלב הראשון, לשבור את ארבעת הביצים שלנו לתוך קערה, ושתיים, ושלוש. אחרון חביב ש... אופלה, לא נסע לתל אביב, נסע לרצפה שלי. כל הכבוד מיכל, זה כולה לשבור ביצים. את לא יכולה לעשות את זה יותר אסתטי? לא. אפשר לעשות את זה עם הידיים, זה לא כזה קשה, אבל אני רוצה ככה לנצל את המיקסר. ואני הולכת להקציף את הביצים למשך דקה. יס קווין! והשטג התחלנו! עכשיו אני צריכה לקחת כוס... אז אני אשתמש בזה. זה בעצם כוס מדידה של 240 מיל. שאגב בדקתי, זה בול המידה במיל של כוס מים חמים חד פעמית. אז אני צריכה למלא את זה עד הסוף. סך הכל כוס אחת של סוכר לבן. ואנחנו נוסיף את זה. ואנחנו נקציף את זה לעוד 4 דקות. השלב הבא, להוסיף את הכוס קמח שלנו, גם כשאני אומרת כוס, אני מתכוונת ל-240 מיל. כמובן שאני תוך כדי גם אנפה אותו. נראה לי אני יכולה פשוט לשים את כל מה שנשאר לי, כי לא נשאר לי הרבה. ואני אשים הכל. ניפויים ונהנים. Thank you next! עכשיו השלב הבא. כוס חלב. וואי, בטח זה מה זה קרינג'י לכם? נמלא כאן עד הסוף, כוס אחת, ונוסיף. השלב הבא זה להוסיף 100 גרם של אבקת קקאו, שזה בעצם חצי כוס פלוס 3 כפות. זה סבבה, ונוסיף גם את 3 הכפות שלנו. 2 ו-3. אני רוצה קצת לעשות שינוי קטן ולשדרג את זה עוד יותר. חשבתי אולי להוסיף שוקולד מריר עם אגוזים, כמו שהם אומרים בסאונד, עם או בלי אגוזים. אני הולכת לחתוך את זה. ככה זה הולך להינמס לי בתוך הבלילה כשנאפה את זה, ואז ירגישו כזה שוקולדים קטנים כאלה נמסים, אימא להכי טעים. זה אופציונלי, אתם לא חייבים. נעשה את זה לחתיכות קטנות ונוסיף גם את זה. ועכשיו צריך להוסיף כפית וחצי של אבקת אפייה. אחת, ונראה לי זה תכלס כל מה שיש בסקית, כי לא נשאר הרבה במלא. בואו נוסיף את החצי. ועכשיו צריך 3 כפות שמן, אני משתמשת בשמן קנולה. 1, 2, 3. ראיתי אגב במתכונים אחרים שמשתמשים בכוס שלמה של שמן. יותר אהבתי את המתכון הזה כי זה פחות שמן. אז עכשיו שהוספנו את כל שאר המצרכים, אנחנו הולכים לערבב את זה שוב, עד שהכל יתאחד ביחד. 6 דקות. זהו, זה נראה לי מוכן, התערובת נראית אחידה. וואו, זה נראה כזה שוקולדי. טוב, אני חייבת לבדוק אם זה טעים, כן? כי אם לא, אז פדיחה, אז ניתן לזה ככה לק. וואו, אימאלה, נראה לי ניקיטה יעוף על זה. שלמות אש מגיל 6. עכשיו אנחנו נמזוג את התערובת לתוך תבנית, אני משתמשת בתבנית מרובעת. לפני כן, כדי שלא ידבק לתבנית, אני רוצה קצת לשמן את זה. תקשיבו, השפריצר הזה, אש על הגולש. ניקח מברשת, וככה נבריש את השמן על כל הדפנות. וופה! מרנין חושים. איך אני אוהבת את המילה הזאת. ניתן לזה קצת פוש עם לקקן. נשתמש בכל החומר. לא מבזבזים אף טיפה. וואי, איזה יופי, ניקיתי את זה. זה טעים. די, שמישהו יעצור אותי.
סטופ כיבוי אישור. וואי, איך בא לי עונה חדשה כבר לקופה ראשית. עכשיו אנחנו נכניס את זה לתנור ל-160 מעלות. הוא פלח. למשך 35 דקות. בזמן שזה נאפה בטוסטר אובן, נעבור עכשיו לגנה שוקולד שלנו, שאנחנו הולכים ככה למרוח אותו מעל. אז בשביל זה אנחנו צריכים 100 גרם שוקולד חלב, או איזה שבא לכם בעיקרון, זאת אומרת חבילה אחת, ו-40 גרם חלב, שזה סך הכל 4 כפות. אתם יכולים במקום חלב להשתמש בשמנת מתוקה, זה יהיה לכם אפילו יותר טעים, או שמנת צמחית, אם בא לכם ככה פרווה. אני הולכת לשבור לקערה הזאת את כל השוקולד שיש לי. אחת, שתיים, שלוש וארבע. נכניס את זה למיקרוגל. שתי דקות. בזמן הזה זה נמס לנו, בינתיים בוא נבדוק מה שלום אני מתרגשת, אמא, זה נראה כזה טעים. Oh my god. אני אערבב את זה, שלא יהיו בושים בכלל, שזה יהיה לגמרי אחיד. ועכשיו אני אראה לכם טריק סופר מגניב, שבעצם הם חותכים את העוגה בקוביות. זה לא משנה אם אתם מגישים את זה עכשיו למישהו או לא מגישים, כי מה שאנחנו עכשיו הולכים לעשות זה בעצם לשפוך את הגנש שוקולד מעל כל העוגה. הגנש בעצם ייפול לחריצים של העוגה ויהיה גם מבפנים כזה שוקולד נמס. שוקולדי על הכל, לא רק למעלה, גם בצדדים, אתם מבינים? בואו נטעם את הגנה, שזה מאוד חשוב לטעום לפני, ברור, כן, סתם לא. חם ומושלם! והרגע לא חיכינו, הופה, אימא, איזה מושלם! גן עדן בפה! תודו שזה נראה מגרה. ימי אין מי טאמי. נראה לי אני אוסיף קצת סוכריות צבעוניות מעל, כמובן אתם לא חייבים. ככה, כמו מלח. אתם יכולים לשים הרבה, אתם יכולים לשים קצת, אתם יכולים בכלל לשים באתי לומר קוסקוס. קוקוס טחון. אז את העשור ביוטיוב עברנו, אבל לא נורא. Happy birthday, ממש כאן. ואת האחד ואפס אני אתקע אחד ליד השני. זהו, זה הקישוט. יש לי גם כתרים קטנים. די מיותר, אבל בסדר, לא נורא, זה לא אכיל. יואו, זה כזה יפה. אז המון מזל טוב לכולנו על חגיגות 10 שנים ביוטיוב. 11, בקרוב 12. תכלס, זה לא התאריך המקורי. התאריך בו פתחתי את הערוץ הראשי שלי זה ב-17 בפברואר 2013. זה הסרטון הראשון שהעליתי ליוטיוב, חיקוי של רפי גינת. אני אשים לכם קישור שלו בתיבת מידע למטה. האמת שיש לו סיפור, ואם אתם רוצים לדעת מה הסטורי time, אז האמת שהוא מופיע בתיבת מידע למטה, רשום כאן למה בעצם עשיתי את החיקוי הזה, ויש כאן מלא תגובות של רציתי לדעת מה הסרטון הראשון, מי רואה את זה ב-2019-2020, אז אתם מוזמנים ללכת לסרטון ולהגיב מפה מ-2024. אני מתלבטת אם לטעום את זה עם כפית או מזלג. משום מה יותר טעים לי לטעום עוגות עם מזלג. רק בגלל שזה יותר יפה עם כפית, אז אני אעשה זה עם כפית. Oh my god. זה כבר לא חם. מרוב שחפרתי במוח. מה זה? אין דברים כאלה! Oh my god. שלמות על חלל. 10 מתוך 10. אך העבירות שלי הן 10 מתוך 10. אז די לחיות בסרט 10 מתוך 10. וואי, אתם זוכרים את השיר הזה? איזה ישן? בבקשה. יואו! ארוחת בוקר של יום הולדת. מה, יש לי יום הולדת היום? לערוץ הראשי יש. מזל טוב. כמה שנים? 11. וואו, זה גיל שכבר... מה, איזה כיתה? היי ובב. תהיה אותי... יותר ויותר. האמת? אני מזמן רציתי עוגת יום הולדת. באמת? כשוקולד כזה כמו שצריך.
טעים. כמה מאחד עד עשר? 9.5. אני אגיד לך למה 9.5, אני פשוט לא פאנ. ומחבב כל כך את הסוכריות האלה. זה לא משהו שמשפיע יותר מדי, אז 9.9. סתם כדי להתחק היום. אז אחלה 10 מתוך 10. אז השעה עכשיו 8:40 בערב, ואני סיימתי אימון וגם עשיתי קניות בסופר. בא לי לנסות לייס בטעם סושי, או יותר נכון, בטעם האצות של הסושי. ניקיטה היה מתישהו בתאילנד, ביחד עם חבר שלך. חבר שלו התחתן, הוא קנה שם כל מיני חטיפים תאילנדים. ריח של אצות, של סושי, ממש אבל. זה נראה שיש כזה אצות קטנות, כזה פירורים של אצות על הצ'יפס. לחיים. לחיים. וואו, זה ממש בטעם של אצות, זה ממש לא בטעם של צ'יפס. אתה בטח לא אהבת. אני דווקא לא הרגשתי יותר מדי אצות. באמת? אני ממש מרגישה. מאחד עד עשר, אני מדרגת את זה 10. 9. אני בעלם שאתה מדרג משהו שקשור לסושי גבוה. נכון. ביחד עם מלוח אני חייבת גם מתוק, אז יש לי כאן גלידה של נטפליקס אנד צ'יל, שזה די אירוני כי אנחנו רואים עכשיו נטפליקס. סופר ממליצה על הסדרה הזאת, המדריך לרצח לילדות טובות. עוד שנייה קרובים לסיום העונה. ולאיזה גילאים זה מתאים? נראה לי 16 פלוס? יאלוש, בוא נראה. אוי. הייתה לי הרגשה.